אדוי נשוב ובולוי מלך שהשולם שלו בורחני בשולם אוי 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 אדוי נשוב אדוי נשוב מלך שהשולם שלו בורחני בשולם אדוי נשוב אוי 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 בסיף קוידוי סי ויש כל בני בביסי לכל עולם חו ביסי סירובן לחיים טובים מול לשולוי בסיף קוידוי סי ויש כל בני בביסי לכל עולם חו ביסי סירובן לחיים טובים מול לשולוי. נעים מאוד, קוראים לי צדיקי שלמה, כמו שאתם רואים אני בחור חרדי, אני גר בבני ברק ואני מתחיל בלימוד. הגמרא אומרת, תנו רבנן, אמרו חכמים, מעשה שקרה שבמקום אחד שהיו גרים שם אנשים היה ערוד. ערוד זה סוג של נחש, ואותו ערוד היה מזיק את הבריות, היה מקיש אנשים והיו אנשים מתים מהערוד הזה. הגמרא אומרת לנו שהערוד זה דבר מיוחד. מה מיוחד בערוד? ואני אסביר לכם. ערוד שהקיש אדם, אם הערוד מגיע למקום שיש בו מים, נחל, נהר וכדומה, לפני האדם שהקיש, אז הערוד חי והאדם מת. ואם האדם שהוקש הגיע לפני הערוד למקום שיש בו מים, אז האדם חי והערוד מת. כלומר, מי שמגיע למקום מים יותר מהר הוא חי והצד השני מת. זה העניין הזה של הערוד, זה דבר מיוחד. והערוד הזה היה מקיש אנשים, וכנראה שלערוד הזה היה מקום של מים שידע עליו, ותמיד כשהיה מקיש אנשים היה מהר רץ למים, מהר להגיע למים ראשון. ובאמת אנשים בזה היום מתים בגלל הערוד הזה. מה עשו האנשים באותו מקום? הלכו האנשים באותו מקום והודיעו על כך לרבי חנינא בן דוסא. רבי חנינא בן דוסא היה צדיק גדול, היה כל עיסוקו שם היה בתורה, היה צדיק גדול. הלכו לשאול, לברר מה אפשר לעשות פה. הלכו לרב הזה, לצדיק. הבין רבי חנינא שהערוד הזה גורם למוות וצריך פה לעשות באמת מעשה, אי אפשר להשאיר את המצב כמות שהוא. אמר להם רבי חנינא, הראו לי את חורו של הערוד, איפה הוא מתחבא? תראו לי איפה הוא מתחבא. הלכו והראו לו איפה הוא מתחבא, הערוד הזה, הנחש הזה. שם, באיזה חור בין הסלעים שם. ממשיכה הגמרא ואומרת שנתן רבי חנינא את רגלו בפתח החור. ויצא הערוד ממקום מחבוא והקיש את רגלו של רבי חנינא. ועכשיו במצב הזה שרבי חנינא, הערוד הקיש אותו, במצב הזה כמו שאמרנו, מי שמגיע למקום מים הראשון הוא ניצל. והצד השני מת. אז פה צריך באמת לרוץ למים כמה שיותר מהר כדי לנצל. באותו רגע נעשה נס, באותו רגע הערוד הקיש את רבי חנינא, ואז באותו רגע נעשה נס לרבי חנינא, ונבקע מעיין מתחת רגלו של רבי חנינא, ככה הגמרא אומרת, נבקע מעיין מתחת רגלו של רבי חנינא, פתאום מעיין מתחת לרגל שלו. זה הכל משמיים, זה עשו לו נס משמיים. ובאותו רגע, עוד לפני שהספיק הערוד לברוח למקום של מים, באותו רגע הערוד מת. למה? רבי חנינא היה מתחת למים, אז הערוד באותו רגע מת.
ואז לקח רבי חנינא את הארוד ושם על כתפו והביאו לבית המדרש. ואמר להם רבי חנינא, ראו בניי שאין הארוד ממית אלא החטא ממית. ומסבירים בגמרא שידע רבי חנינא שאין חטא בידו ולא פחד להגיע לארוד. אבל פה בעניין הזה בכל מקרה התורה אומרת לנו, יש ציווי בתורה שאומרת לכל האנשים, ישמרו מאוד לנפשותיכם. מוסיפים, לא ישמרו לנפשותיכם, ישמרו מאוד לנפשותיכם, זה ציווי חזק מאוד. הצורה מצווה על אדם, אל תיכנסו למקום סכנה, אל תיכנסו למקומות שהם סכנה בשביל האדם. שמה, מה אתם מחפשים, שיעשו לכם נס שאתם במקום סכנה? שמה לא עושים לכם נס ואתם נפגעים, מתים כתוצאה מכך, מהמקום סכנה הזה. ואתם נפגעים, ואם אתם מתים, אז בשמיים גם ידונו אתכם למה נכנסתם למקום סכנה, למה לא שימרתם על הציווי הזה, ישמרו מאוד לנפשותיכם, למה עשיתם את המעשה הזה? לא הייתם צריכים להיכנס למקום סכנה, למה נכנסתם? אז גם על זה תצטרך לתת, כל אדם שידע שנכנס למקום סכנה, הוא צריך לתת דין על זה, אם חס ושלום קורה לו משהו. ובמקרה באמת שהאדם עושים לו נס כבר, אז מורידים לו, ככה הגמרא אומרת, מורידים לו מהזכויות שלו לעולם הבא. תורה מצוות שעשה, הזכות שלו בעולם הבא להיכנס לגן עדן, אבל מורידים לו חלק מזה, בגלל הנס שעשו לו פה בעולם הזה. ופה אז שואלים איך רבי חנינא באמת נכנס למקום סכנה הזה של הארוד הזה. אז פה מסבירים שרבי חנינא ראה שהארוד הזה גורם למוות באנשים, ואי אפשר, פה צריך באמת לעשות משהו, אי אפשר לחיות ככה. אז הארוד הזה גורם מוות, זה בעיה. ואי אפשר להשאיר את המצב כמות שהוא, ולכן מה עשה רבי חנינא? הלך לארוד כדי להרוג אותו, את הארוד הזה. והגמרא ממשיכה ואומרת על כך שאוי לו לאדם שפגע בארוד, ואוי לו לארוד שפגע ברבי חנינא. ומכאן צריך להבין את דברי רבי חנינא בן דוסא, שרבי חנינא בן דוסא שעל כתפו היה הארוד המת, מה אמר? אין הארוד ממית אלא החטא ממית. אתם מבינים את דברי רבי חנינא בן דוסא, היה צדיק גדול, כל העיסוקו היה בתורה. הוא אומר אין הארוד ממית אלא החטא ממית, זה גם מה שתמיד מסביר, זה האמת של התורה, זה התורה אומרת. האדם צריך להבין שיש לו חטאים ועוונות, לא מקיים את המצוות כמו שהקדוש ברוך הוא מצווה בתורה, אז יש לו עוונות, יש לו חטאים, עוונות, וזה גורם להביא עליו, העוונות האלה גורמים להביא עליו צרות וייסורים, עד כדי מוות. לעומת זאת, אדם שלומד תורה, דוחה מעליו את העוונות, דוחה מעליו את הצרות והייסורים. למה? התורה יש לה כוח. על התורה נאמר, בתורה נאמר את זה, על התורה נאמר הגוני מגנה ואצולי מצלה. מה זה הגוני מגנה? על התורה נאמר, הגוני מגנה, התורה מגנה על האדם, ואצולי מצלה מצילה את האדם. זה מה שנאמר. ועוד נאמר בתורה, עץ חיים היא למחזיקים בה. מה זה למחזיקים בה? למחזיקים לה לומדים את התורה, זה עץ חיים, זה חיים. עד כאן. התורה מצווה על האדם לא רק ללמוד תורה, שנאמר והגית בו יומם ולילה, בו זה בתורה, להגות בו, לקרוא, ללמוד. אלא התורה מצווה על האדם גם לשמור את המצוות העשה והמצוות הלא תעשה, שאדם מצווה לשמור. אם שומר האדם כראוי את המצוות שציווה הקדוש ברוך הוא בתורה, אז אין לו עוונות, אין סיבה שתבוא עליו הצרות או איסורים, אין סיבה, אין לו עוונות. אבל אם האדם לא שומר את המצוות כראוי, הרי שגורם לעצמו עוונות, והעוונות, כמו שאמרנו, זה קטרוגים על האדם, וזה מה שמביא עליו את הצרות והאיסורים. ועכשיו באמת אני רוצה לאט לאט להיכנס לעניין הזה של המצוות, העשה והלא תעשה, שאדם מוזר לקיים כראוי, ואני פה אתחיל לאט לאט להעביר את ההלכות בעזרת השם, זה הכל מהתורה. בתורה יש ציווי שנאמר לא תקיפו פאת ראשכם,
עוד נאמר, לא תשחית את פאת זקניך. זה שני דברים שהם קרובים אחד לשני. בואו אני אסביר פה אחד דבר. פאת הראש יש בשני צידי הראש. זה האזור שליד האוזן. פאת הראש זה האזור הזה, והאזור הזה פה, משני הצדדים פה, פה ופה. ובתורה נאמר, לא תקיפו פאת ראשכם, שבאזורים האלה אסור להוריד את השיער, אסור לגזוז את השיער פה באזור הזה, פה ופה. זה נקרא פאת הראש, לא תקיפו פאת ראשכם. אסור לגזוז פה, להוריד אפילו במספריים או משהו, את השיער הזה. זה נקרא פאת ראש, זה הציווי שנאמר בתורה. ועוד נאמר בתורה, לא תשחית את פאת זקניך. פאת זקניך יש פה 5 נקודות בפרצוף של האדם, שאסור לו להגיע עם סכין גילוח ולגלח את המקום הזה. זה 5 מקומות שהעצם מורגשת בהם. וזה בפרצוף, ואני מסביר אותם. זה אחד פה, אם אדם ייגע פה, אז הוא ירגיש פה עצם, וגם פה עצם זה 2. ופה ופה יש 2 עצמות, אז זה פה 2 זה 4, ואחד פה. זה 5 נקודות שהתורה מזהירה לאדם שלא להגיע לשם עם סכין חיתוך ולחתוך את השיער משם עד לסוף כאילו. למה זה נקרא לא תשחית, זה השחתה אם הוא משחית את זה. זה אסור אז עם סכין גילוח לחתוך שם, ב5 נקודות האלה. וכל נקודה, אם האדם עובר עליו עם סכין חיתוך, אם הוא עובר פה על סכין חיתוך זה עוון. פה הוא מגלח עם סכין חיתוך זה עוון. 5 עוונות אם הוא מגלח עם סכין חיתוך. 5 עוונות על הפרצוף. ואם פה עם מספריים הוא ריק קצת מהשר מפה ומפה, פאת הראש גם זה עוונות. עוון פה, זה 2 עוונות גם. אז זה צריך האדם לדעת, אין פה מה לעשות, זה התורה מזהירה לאדם, ככה זה הציווי. עכשיו אומרים שגם האדם באמת לא, האדם שלא מגדל את השיער של הזקן, אז הוא יגיד לעצמו, טוב, את המקומות האלה אני לא אגלח עם סכין חיתוך, למה זה באמת אסור, אבל אני אגלח עם מכונת גילוח. אז באמת מכונת גילוח, יש כאלה, אני הבנתי שיש מכונות גילוח שאסור להשתמש בהן, למה הם משחיתים חזק את השיער, מורידים חזק, שאסור להשתמש בהן. אבל יש מכונות גילוח שמותר להשתמש בהן, וגם אלה שמשתמשים במכונות גילוח כאלה, אז מה שאני הבנתי מחכמים שמסבירים, שמגיעים ל5 נקודות האלה בפרצוף, שאסור להם להצמיד חזק את המכונת גילוח לבשר. שלא, איך אומרים, שלא יורידו את כל השיער עד לסוף. למה זה השחתה גם, זה אותו דבר נקרא. אז אדם צריך להיזהר בזה. עכשיו פה הזוהר הקדוש אומר לעניין הזה, זה מה שהתורה מצווה אותנו. עכשיו מה הזוהר אומר על כך? הזוהר הזה אמרנו, יש פה זוהר, זה דבר חשוב מאוד, הוא יודע, זה דברים חשובים. הזוהר אומר שהאזור של פאת הראש, שזה פה ופה, נכון מה שאמרנו, והאזור של הפרצוף של פאת הזקן, כל האזור של הזקן, הם לפי הזוהר זה נקרא מידת החסד והרחמים בשמיים, שמשפיעים, יש צינורות השפעה שמגיע לאדם משמיים, והצינורות האלה, אדם, ככה הזוהר אומר, מי שמגדל את פאות הראש, מפה ומפה, בגלל זה שאדם רואה, אדם חרדי, כל החסידים ואלה, אתם רואים שיש להם פה שיער גדול, יש להם פאות. למה הם לא מורידים? זה התורה מצווה, לא להוריד. זה הזוהר אומר את זה. ויש להם זקן גם ארוך, למה הם לא נוגעים בזקן? זה מה שהזוהר אומר, שהאזור של פאת הראש פה, הפאות האלה פה, והאזור של הזקן של הפרצוף, הזקן, זה הזקן הזה והאזור הזה והזה, הם נקראים מידת רחמים וחסד ורחמים בשמיים, והאדם שלא נוגע בהם מושפע עליו בצינורות של השפע שמקבל משמיים, מושפע עליו הרבה חסד ורחמים עליו, על הבן אדם הזה.
ואם חס ושלום אדם שמוריד מהפאות הראש, מוריד, חותך עם מכונת גילוח או משהו, או עם מספריים, או פאת הזקן מהאזורים האלה מוריד, מגלח או משהו, אז הוא גורם לו לקצץ את השפע. הוא מוריד מעליו את השפע של הרחמים, חסד ורחמים, הוא מבטל את זה מעליו. אז בגלל זה כמו שאמרתי לכם, החרדים הם בודקים טוב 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 כל הלכה והלכה, והם מקיימים את זה לא מבטחים, מקיימים את ההלכות כמו שצריך ב100%. אז הם תראו אותם שיש להם פה מהפאות ראש, יש להם פאות גדולים, למה הם לא נוגעים בפאות? הם לא חותכים אותו, זה גם מה שהזוהר אומר. וגם שומרים על התורה, על הציוויים של התורה. והם זקן, הם עשירים, מגדלים אותו. למה כל זה? חסד ורחמים שמושפע עליהם משמיים, בצינורות שפע. אז הם לא נוגעים בזה. מכאן שתבינו למה הם עושים את זה. למה הם מגדלים את הפאות ולמה הם מגדלים זקן, זה מה שהזוהר הקדוש אומר. שמי שמגדל זקן ואת הפאות, אז הוא מושפע עליו שפע של חסד ורחמים. ומצד שני, הזוהר הקדוש גם אומר שאדם לא כדאי לו לגדל את שערות ראשו. זה לא הפאות פה, זה השיער הראש פה מקדימה ומאחורה. פה האזור של האמצע. הזוהר אומר שלא כדאי לגדל פה את השערות האלה פה של האמצע של הראש. למה? מקדימה פה ומאחורה. הזוהר על זה אומר שהשפעת הדינים משמיים יש דינים. חסד ורחמים זה האזור של פאות הראש והזקן. אבל דינים בשמיים, דינים, צינורות שפע שמשפיעים על האדם, דינים זה קטרוגים ובלגן וצערו ואיסורים, זה האזור של הראש האמצע. האזור של השערות כאילו. זה גורם לאדם, האדם שיש לו הרבה שערות, הוא מגדל שערות של הראש, אז הדינים, הוא משפיע על עצמו לקבל דינים, כאילו שפע של דינים וצערו ובלגן. זה מה שהזוהר אומר. ואני מכיר את החסידים פה, אני גר בבני ברק איתם. הם נזהרים מאוד, ופה באזור הזה של מקדימה ומאחורה, האזור של הדינים, אני מבין ורואה גם שהם מגלחים את זה אפילו עם תער, אתם יודעים, עם סכין גילוח, מגלחים. שלא יהיה בכלל דינים, מבטאים את כל הדינים כאילו, עד לסוף, שלא יהיה בכלל דינים. אז זה באמת מה שהם עושים בחסידים, אני רואה את זה, אני רואה. הם את האזור הזה של הדינים מגלחים עם סכין גילוח, שזה מעולה, למה פה הם מבטלים עליהם את הדינים ואת הקטרוגים ואת הבלגן, ואת הפאות זקן מפה ומפה, והזקן הם מגדלים בשפע, למה מגדלים לא נוגעים בו בכלל, למה זה משפיע עליהם חסד ורחמים וכל זה. חוץ מזה שהתורה מצווה לא לגעת בפאות זקן ובזקן, בפאות הראש ובזקן, זה גם ציווי של התורה. אז האדם, איך אומרים, אני פה הסברתי לכם את זה, והאדם צריך לעשות את הדבר הנכון, לטובתו. יש פה בו מצוות עשה מהתורה. פאת הראש, לשמור עליהם, לא לגעת בזה. ובזקן יש 5 נקודות שאסור לגלח, שאסור להגיע עם תער. אז הצדיקים שומרים על זה טוב טוב. אז האדם שיעשה באמת את הדבר הנכון לטובתו, שלא ייגע בזה. ככה אני חושב, זה הדבר הנכון. עד כאן. אני אתן לכם עוד הלכה, עוד, יש הרבה מצוות אמרתי, עשה ולא תעשה, אז יש עוד הלכה שאומרת שאסור לו לאדם ללכת בגילוי ראש 400, 400 זה בערך 2 מטר. עכשיו מה זה אומר גילוי ראש? זה אומר גילוי ראש, זה אומר ללא כיסוי על הראש, שהראש מגולה, ללא כיסוי ראש של כיפה או כובע. לי יש כיפה זה בסדר. ובמיוחד שאדם מתפלל ולומד תורה שחובה עליו שיהיה על הראש שלו כיסוי, או כיפה או כובע. זה ההלכה אומרת. אז אדם צריך לדעת שצריך שיהיה לו כיפה, הוא צריך לקנות כיפה, אין מה לעשות. ולא יקנה כיפה אחת, שאם הכיפה הזאת תאבד לו, אז לא יהיה לו כיפה, שיקנה כמה ויהיה לו בסדר. זה דבר חשוב. כמובן, אדם שמתקלח, אז זה בסדר, הוא לא צריך לכסות את הראש שלו, למה הוא נמצא במקלחת, אז זה בסדר, אין בעיה. עכשיו, עד כאן, יש עוד עניין, אחד ממצוות העשה, שהתורה מצווה היא מצוות ציצית, שנאמר ועשו להם ציצית. בעניין הזה של ציצית יש טלית קטן ויש טלית גדול, 2 דברים. טלית קטן, אני לאט לאט מסביר לכם את המצוות. טלית קטן זה אדם ששם
יש לו גופייה לאדם, הוא על הגופייה הוא שם טלית קטן, מכניס אותה עליו, טלית קטן, ועל הטלית קטן הוא שם את החולצה. לי יש פה טלית קטן. ובטליתות קטן יש שני סוגים, יש טלית קטן שהוא מצמר שזה מהתורה, ויש, ככה אני הבנתי, ויש טלית קטן שהיא מכותנה שמדברי חכמים. אז אדם, כל שנייה שאדם יש עליו את הטלית קטן, זה מצוות עשה מהתורה, שמצוות ציצית. מצמר, לי יש טלית מצמר פה עליי, מתחת לחולצה. אז כל שנייה, זה מה שהתורה אומרת, כל שנייה שיש עליו על האדם את הטלית קטן הזה, הוא מקיים כל שנייה מצוות עשה מהתורה, זה דבר חשוב מאוד. ופה לא צריך לעשות הרבה, פה צריך ללכת לחנות, שמוכרים שם דברי קדושה, ולבקש טלית קטן מצמר וללבוש עליו, מתחת לחולצה. זה לא בעיה, באמת לא בעיה. ואשרי האדם גם שיושן עם הטלית קטן, אז גם בזמן השני גם יש לו זכויות, כל שנייה ושנייה. אם הוא יכול לישון עם הטלית קטן זה מעולה, זה גם חשוב מאוד. עכשיו זה אמרנו שיש טלית קטן, שזה הטלית קטן נמצאת מתחת לחולצה, ואדם שיש עליו את הטלית קטן אז כל שנייה מקיים מצוות עשה מהתורה, והמצוות העשה וכל המצוות שאדם שומר עליהם והתורה שאדם לומד, כל זה לא רק שומר עליו בעולם הזה, זה גם זה מלאכים שהוא צובר, מלאכים לזכותו שמגינים עליו, לא רק בעולם הזה, גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. כניסה בעולם הבא, המקום קיבול של השכר בעולם הבא זה רק גן עדן, אין מקום אחר. יש גן עדן ויש את כל הבלגן מחוץ לגן עדן. האדם שידע, זה התורה אומרת, האדם שיש לו מצוות ומעשים טובים, ויש לו מצוות, יש לו מעשים טובים ויש לו תורה, אז בעולם הבא השכר שלהם זה רק בגן עדן, אין מקום אחר. ואם אין לו את זה, אין לו את הגן עדן, אז הוא בבעיה. אם אין גן עדן יש בלגן שלם, או גיהנום או מקומות אחרים, או גלגולי נשמות, או לא, בלגן שלם, זה האמת, אין מה לעשות. אז אדם פה יש לו את הזכות באמת לקנות כיפה, למה זה חובה עליו לשים כיפה על הראש או כובע, זה חייב כיסוי ראש, אסור לו ללכת 400, 2 אמות, בלי 2 מטר, בלי כיסוי ראש, זה התורה אומרת, ההלכה אומרת. ולקנות טלית קטן זה חשוב מאוד, כל שנייה זה מצוות עשה מהתורה, זה לא בעיה לעשות את זה, דברים פשוטים לעשות, אז חבל לא לקיים את זה, איך אומרים. וכן, אז עד כאן, וכן נאמר בהלכה, שאסור לו לאדם ללבוש 2 מלבושים בבת אחת. ההלכה אומרת את זה, אוסרת ללבוש 2 מלבושים בבת אחת, ואני פה אתן דוגמה, אני אתן דוגמה עכשיו. אדם לדוגמה שיש לו חולצת טריקו ויש לו גופייה. הוא עכשיו רוצה ללבוש את הגופייה ואת החולצת טריקו ביחד ולובש אותם ביחד, החולצת טריקו והגופייה ביחד לובש עליו. אז שהוא לובש אותם ביחד, יש פה בעיה. מה הבעיה פה? הזוהר, זה ההלכה אוסרת. ולמה? הזוהר מסביר למה. הזוהר אומר שכל לבוש שהאדם לובש עליו, שהוא שם עליו את הלבוש, אז יש אור מקיף שמקיף את הלבוש הזה. על הלבוש הזה, אור מקיף. ואדם שלובש 2 מלבושים בבת אחת, מה יעשה? אם הוא לובש 2 מלבושים, איך יהיה לו אור מקיף בין 2 המלבושים הללו? יש פה בעיה. יש בעיה באור מקיף שלו. וזה לא טוב. אז אדם שלובש מלבושים ילבש מלבוש מעליו. אם יש לו גופייה, אז ילבש על הגופייה הזה, שהגופייה מסודרת עליו, ילבש טלית קטן, יסדר את הטלית קטן, ילבש חולצה עליו. זה בשלבים לאט לאט. מלבוש, לא 2 מלבושים בבת אחת. זה מה שההלכה אומרת. עד כאן. עוד הלכה שאומרת, אסור להתפלל או ללמוד תורה כשהוא עם מכנסיים קצרים או גופייה וחולצה קצרה או משהו כזה, משום כבוד התורה. וידע שבאותו רגע שאדם מתפלל או לומד תורה, נמצא לפני המלך הקדוש ברוך הוא. ועל זה נאמר בתורה, כשאדם לומד תורה, האדם מתחיל עכשיו ללמוד תורה, מוצאים מילים מהפה, מילים משל התורה הקדושה, בשמיים שומעים את המילים האלו, וישר מגיע אליו למקום שהוא לומד תורה, שהוא מוציא מילים של תורה, של התורה, ישר מגיע אליו שכינה, וככה אומרים שהשכינה נמצאת כנגדו, מולו, שהוא לומד תורה, האדם שלומד תורה. אז באותו רגע ההלכה אומרת שאסור לו לאדם הזה להיות עם מכנסיים קצרים או חולצה קצרה, זה אסור. זה כבוד התורה, זה זלזול בתורה חס ושלום, זה אסור.
אז אדם צריך לדעת שיהיה לבוש בסגנון שלי, אתם רואים, חולצה ארוכה כמו שצריך, מכנסיים ארוכים, עם כיפה, מסודר, בצורה מסודרת. הוא בן של מלך, בן של הקדוש ברוך הוא, זה מה שאומרת ההלכה. עד כאן. עכשיו יש פה עוד הלכה שאומרת, אסור ללמוד תורה או להתפלל במקומות מלוכלכים או שהריח בהם לא טוב. ועל כך אומרת, ההלכה אומרת שבמקלחת או בשירותים אסור להתפלל או ללמוד תורה. ואני מביא פה עוד דוגמה פשוטה. אדם שיש לו בבית תינוק, והתינוק הזה עשה צרכיו, ובמקום הזה, במקום שהתינוק נמצא, יש שם ריח לא טוב. אז באותו מקום אסור לאדם הזה להתפלל או ללמוד תורה. יש שם ריח לא טוב, אסור לו. צריך אותו אדם, צריך למצוא מקום נקי, ללכת לחדר אחר או למקום אחר שהמקום שם נקי ואין בו ריח רע. אז יוכל שם ללמוד תורה, להתפלל. כמו כן, זהו עד כאן, כמו כן אסור לאדם להתפלל או ללמוד תורה כשצריך לנקביו. מה זה אומר צריך לנקביו? כשצריך להתפנות לשירותים. האדם צריך להתפנות לשירותים, אסור ללמוד תורה או להתפלל. ולמה באמת אסור לו ללמוד תורה או להתפלל כשצריך לשירותים? למה יש ציווי בתורה שאומרת, האיסור בתורה אומר, בל תשקצו את נפשותיכם. זה האיסור של התורה. ואם משאיר את עצמו ולא מתפנה כשצריך לשירותים, עובר על עוד איסור ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. זה עוד איסור מהתורה. בדורות הקודמים היה צדיק גדול שקוראים לו הרמב"ם. הרמב"ם זה ראשי תיבות רבי משה בן מימון, והוא קבור בטבריה, הקבר שלו נמצא בטבריה. הרמב"ם היה פוסק גדול, היה צדיק גדול, וחוץ מזה שהצדיק גדול היה גם רופא גדול, הוא היה רופא של מלך מצרים, היה רופא גדול גם מאוד. והרמב"ם על זה אומר שאדם שמשעה נקביו לא מוציא, לא הולך לשירותים שצריך ללכת לשירותים, בין לגדולים צועה ובין לקטנים מי רגליים, ולא מתפנה כשצריך לשירותים, הרמב"ם אומר שהוא מביא עליו חולאים רעים על גופו ומתחייב בנפשו. לא רק שהוא עובר על האיסור של התורה, בל תשקצו את נפשותיכם ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, הוא גם מביא עליו חולאים והוא מתחייב בנפשו על זה. זה מה שהרמב"ם אומר, היה רופא גדול גם. עד כאן. מזהירים חכמים שנייר טואלט לא מספיק לנקות את המקום כשמתפנה לגדולים. חכמים אומרים את זה, שנייר טואלט לא מספיק, אלא מחויב לשטוף את המקום במים או במגבון לח. ואם לומד תורה כשהמקום לא נקי, גורם לעצמו אי קבלת התפילה, שנאמר על כך שתפילתו תועבה ומעכבת קבלת התפילה, על זה נאמר. לפיכך טוב יעשה האדם בין זכר בין נקבה כשמתפנה לגדולים, לאחר שינקה בנייר טואלט ישטוף את המקום במים או במגבון בדלח, שהלחות מנקה טוב טוב את המקום. זה מה שחכמים אומרים. עד כאן. עוד הלכה. ההלכה אומרת שבשבת אסור להשתמש במגבוני בדלחים. אסור להשתמש בשבת. למה? קודם כל, אדם שמשתמש, אין לאדם לאחר שעשה צרכיו הגדולים, אין לניקוי התינוקות וכדומה, אם אדם צריך להשתמש בזה. וזאת משום איסור סחיטה בשבת. אנחנו מדברים על שבת. שהוא מנקה עם המגבון הזה הוא לח, יש בו לחות, יש בו מים, כזה נוזלים. וכשמנקה אז הוא מוציא קצת מהנוזלים, זה נקרא סחיטה בשבת, וסחיטה זה עוון, זה איסור בשבת. אז אדם שמנקה עם מגבון בדלח בשבת זה איסור סחיטה בשבת, ויש פה עוונות, זה בעיה, זה בלגן. פה אני באמת הבנתי שיש אפשרות להשתמש במגבון בדלח בשבת, איך, מה יעשה אדם, וזאת על ידי כך שביום שישי לפני השבת ייקח כל מגבון, ישלוף כל מגבון בנפרד, וכל מגבון יסחט אותו ויוצא ממנו את הנוזלים מהמגבון הזה. עכשיו, המגבון הזה, אחרי שהוא סוחט אותו טוב לפני שבת כמובן, אז הנוזלים יוצאים ממנו. המגבון, אני בעצמי עושה את זה, המגבון נשאר לח, יש לו לחות בסדר, אבל אין לו
את הלחות הגדולה הזאת של הסחיטה בשבת. הוא הרי הוציא את הנוזלים לפני שבת. אז מותר להשתמש במגבון הזה בשבת. למה? אין לו עניין של סחיטה, הוא הוציא כבר את המים שלו מהמגבון בדלח הזה, את הנוזלים הוא כבר הוציא בסחיטה לפני שבת, כבר ביום שישי כבר. אז זה מותר להשתמש בשבת בזה. עד כאן. גליל נייר טואלט רגיל אסור לשימוש בשבת. משום שחותך מהגליל, אדם משתמש בנייר טואלט וחותך, צריך להשתמש בזה והוא חותך. וההלכה אוסרת בשבת לחתוך או לקרוע נייר. בשבת אסור לחתוך נייר או לקרוע, זה אסור בשבת. ולפיכך מה יעשה אדם שצריך להשתמש בנייר טואלט, לדוגמה, מה יעשה? אז או, יש פה שני עניינים, או שיקנה נייר טואלט שהוא מוכן וחתוך לשבת, מוכרים את זה בחנויות. מוכרים היום בחנויות נייר טואלט שהוא כבר חתוך, מוכן לשבת, מיוחד לשבת. או מצד שני שיכול להשתמש במגבוני אף נייר. יש מגבוני אף נייר, שמן נייר, מגבוני אף, שהוא יכול לשלוף מהמגבונים האלה, הוא יכול לשלוף מהשקית מגבוני נייר אחד אחד, בלי לקרוע אותם. אין פה לקרוע, אי אפשר, לא צריך לקרוע. יכול גם בזה להשתמש, אין בעיה. למה אין פה בעיה של חיתוך בשבת? אז עד כאן, זהו, כאן אני באמת רוצה לסיים את השיעור הזה, והבאתי לכם קצת הלכות, ויש, לא חסר הלכות, יש הרבה הלכות שצריך ללמוד. אני אביא אותם בעזרת השם בשלבים לאט לאט, בעזרת השם, ואז מזה אפשר ללמוד לאט לאט. מה לקיים, מה לא לקיים. האדם שמקיים את המצוות כהלכתן כמו שצריך, אז אין לו עוונות. אני פה גר בבני ברק עם החסידים, הם שומרים, מקפידים על קלה כבחמורה זה נקרא. מקפידים ב100% שלא יהיו להם עוונות, שומרים טוב טוב, וכל הזמן גם מתעסקים בתורה. זה כל זה שומר עליהם בעולם הזה וגם בעולם הבא, זה מביא אותם לגן עדן בעולם הבא. זה המצוות, אין פה, זה האמת. אז פה באמת אני אסיים את השיעור הזה, ואני בסך הכל מאחל לכם שתקיימו את כל המצוות של התורה כמו שצריך, בצורה הנכונה ביותר, ותלמדו תורה, כמה שתלמדו יותר תורה זה יותר טוב, זה מבטא מעליכם דינים, קטרוגים, זה מביא אתכם לגן עדן ברמה גבוהה יותר, למקומות יותר טובים, יותר בשמחה יותר. אז אני מאחל לכם באמת כל טוב, שיהיה לכם הצלחה וחיים טובים בעולם הזה, בעולם הבא יהיה לכם בעזרת השם כניסה לגן עדן, שתשמחו ויהיה לכם באמת שמחה גם בעולם הזה גם בעולם הבא. אז שיהיה לכם כל טוב ולהתראות. ביי ביי. Shalom